התיקון מתחיל ביסודות, בדרך להלכה חדשה ישנה, בחזרה לאמונה לוגית באל האחד והבלתי מוגדר, על הנבואה החדשה ישנה, על מדע מוסר ודת אוניברסלי מול מוסר ודתות סובייקטיביים, מתלמוד תורה ללימוד תורה. אלה ועוד בספרו החדש ופורץ הדרך של דוקטור אלון גלעדי, חידה באמצע הדרך, הרהורים חדשים על ישעיהו ליבוביץ', חידה באמצע הדרך. תור דה פורס בתולדות הפילוסופיה להשיג בגלעד יד כרוכית netvision.net.il.